כל כך אמיץ, אחי אמיץ, כן החרק הכי אמיץ שאי פעם תמצאו. פס במבר, הוצפו בקסם במופע פנטסטי, כי זה הדבר הכי טוב שתעשו. פס במבר, חזרה גנרלית למופע החללית, כל האורות על סם. פעם פגשתי חייזר, או לפחות יכול להיות. זה קרה כשעבדתי אצל חברת האופרה העממית, או אולי חברת האופרה המקומית. בדיוק נזכרתי, באז סקטבורד הסילון הזה פשוט תענוג אמיתי. יפ, סם לוקח את הזמן עם ההקדמה למופע שלו. תשכח מסם, זה ממש חשוב. תרגע, ג'ו, מה כבר יכול לקרות לנו? המון, אז אתה עומד על הכפתור האדום הקטן כדי להציט את הסילון שבו. יפ, הבנתי. ואז אתה עומד עליו שוב בשביל לחבות, אחרת אתה תעלה באש את הצלחת המעופפת של אנריקו. אני מקווה שסם יסיים בקרוב. ואז הבנתי שיש לי חול בין האצבעות, אבל אז נזכרתי שבכלל אין לי אצבעות כמובן. באז! יפ! הבנתי! הכפתור האדום! וואו, לא עכשיו! אופס! וחשבתי ששמעתי רעש. לא, לא רעש כזה, זה היה יותר... כזה? אוי, לא. תסתכל על הצד החיובי, ג'ו. הצד החיובי? איזה עוד דבר גרוע כבר יכול לקרות? זה. לקח לי שבועות עד שהשגתי צלחת מעופפת, עכשיו אני צריך עוד אחת לפני תחילת המופע. סיוט! שלום, זה חלליות, זה אנחנו? הצד החיובי הוא שסקטבורד הסילון דווקא נראה ממש בסדר. הוא לא טעים בכלל. אחי, זה נראה כאב מטורף ולא נשארו לך בכלל שיניים. איזה עושה הצלום הזה? לא, אתה לא יכול לאכול לשארית חייך רב פודינג נוזלי. אתה צריך את השייק המפורסם שלי. הוא יבריא את החניכיים ויצמיח שיניים חדשות. אופס, סליחה. לא, אני צריך חללית חדשה, לא שבורה. תקשיב, אני בא למחסן שלכם. קודם כל נשים שום, קצת לימון, דבש והמרכיב המיוחד, כרוב ניצנים עתיק. הצלחת המעופפת החדשה שאנריקו הביא נראית הרבה יותר טוב מהקודמת. ממש לא. תסתכל עליה. אחד, ניזוקה בעברה. שתיים, לא קיבלנו שום מסמכים. ומה זה? שייק בריא. לא זה, זה. זה הצלחת המעופפת המדומה הכי טובה שראיתי. אני חייבת לדווח על זה לאנריקו. תוכל לעזור לי לנקות את הבלגן, בבקשה? אני צריך לקחת את השייק לבאז. בבקשה, ג'ו. אוקיי, אעזור לך קצת. ייחס, הצלחת המעופפת הזו מסריחה, וזה אומר הרבה כשזה בא מזבוב כמוני. צלחת מעופפת חדשה כל כך מהר, היא נראית מעולה. או, והנה השייק שלי. תודה על השייק, ג'ו. תודה על התודה, באז. אוי, לא! באז! טוב, אני לא מתכוון להבהיל אותך, אבל נראה לי ששתית עכשיו מיץ צלחת מעופפת במקום את השייק שלי. מצחיק, ג'ו. אני מרגיש הרבה יותר טוב. באז, העיניים שלך. זה השיניים שלי, בסדר, תראה! למרות שאני מרגיש קצת מוזר, אפילו מעופף מעט. קצת מעופף? בוס, תנוח קצת, תנשום, תפסיק להילחם בכוח המשיכה, תפסיק! בס במבל! בס במבל! את אוהבת אותי? כן, אוהבת. וגם אני אוהב אותי. ווילי, אתה בטוח שאלה מילים הנכונות? יפ, מרגיש ממש מעופף. הדבור הזה כזה שוויצר, אף אחד לא אוהב שוויצרים. באז? תראי, בקרוב גם אתה תצליחי בלי הרולר כמוני. באז,
פעמים כבר אמרתי לך, בלי פעלולים שלא אישרתי. אני כותבת לך כנס, חבר. פיו, זה היה רק חלום. ג'ו, באז מפר את כללי הבטיחות שוב. הוא צף שם על הבמה. לא חלום! מאיזושהי סיבה הרגליים שלי לא נוגעות ברצפה. באז, לא, רד בבקשה, אתה מפחיד אותי. בטי, אני דבור פעלולן, אני אמור לעשות דברים מפחידים. היי, באז, אני רואה שאתה עדיין צף לך באוויר. למה כולם בוהים בי? יש לי משהו בשיניים? אלך לבדוק. רונדה, יש לנו בעיה. נראה לך, יש לי צלחת דולפת, המופע מתחיל בעוד רבע שעה, ובאז עושה פעלולים שלא אישרתי. עכשיו לגבי ההתנהגות של באז, זה העניין. מיץ הצלחת המעופפת! ואחרי שבאז שתה את זה, הכל השתבש לגמרי. אל תדאג, ג'ו. יש הסבר לכל דבר. ראיתי כבר את הכל. בחיים לא ראיתי משהו כזה. אבל את יכולה לתקן אותו לפני שהמופע יתחיל בעוד 9 דקות, נכון? אין ספק, שלא. איפה באז? עוד מעט מתחילים ויש לי בעיה רצינית עם המופע הערב. ויש לנו בעיה רצינית עם הצלחת המעופפת המזויפת שלך. ספר לי על זה! לאף אחד אין במלאי כזו. אז מה זה הדבר המתחתי הזה באמצע? הצלחת המעופפת אמיתית! הגיע הזמן להתמודד עם העובדות. אנחנו לא לבד ביקום. אני אף פעם לא לבד. אני תמיד מוקף במעריצים שלי. חוץ מזה, זה לא אמיתי. זה סתם עוד ניסיון של באז לתשומת לב. יש רק דרך אחת לגלות. צריך להסתכל בתוך הצלחת המעופפת. מי בא איתי? לא אני. יש לי כאבים באגודל. אני צריכה לעשות משהו. אני לא מתקרבת אליה. והמופע מתחיל. אני עסוק. אוקיי, אז אני אעשה את זה. אל תדאגו לי, אני אהיה בסדר. לא טוב, לא טוב בכלל. הכל בסדר. הצלחת לעבוד עליי? לא, השיניים שלי, אין לי משהו תקוע בהן. באז, יש לנו בעיות יותר רציניות מהשיניים שלך כרגע. אתה צוחק, אין גרוע מזה שנתקע משהו בשיניים. באמת, מה אם הייתה נגיד צלחת חייזרים ענקית עם אקדח לייזר ענקי? זה הכי נורא. ואז, בוא נגיד שגם החבר הכי טוב שלך, שאתה מיץ צלחת מעופפת במקום שייק, והוא התחיל לרחף מעל הקרקע. טוב, זה יותר גרוע מ... רגע אחד, שתיתי מיץ צלחת מעופפת? נכון! ניסית להזהיר אותי! מצטער, באז. גבירותיי ורבותיי החרקים, איזה מופע יש לנו הערב! שמישהו יעשה משהו! ווילי, גולדי, תשאירו! לשיר? מרגע שכזה? את אוהבת אותי? כן, אוהבת! וגם אני אוהב אותי! אני יכול לשיר משהו אחר. אני שר קאנטרי לא רע. נחש מה, ג'ו? תני לחשוב. אנחנו נחטוף קרן לייזר בקרוב מחייזר, ואז יקחו את שנינו לכוכב אחר? לא, יש לי תוכנית. זה מה שאנחנו צריכים כרגע. אז אני יכול לעוף מאחורי החייזר הזה ולחטוף את אקדח הלייזר שלו. אז אל תעמוד פה ככה, תעשה את זה. זה באז? באז! מה קרה לתוכנית לעוף מאחורי החייזר ההוא ולחטוף את אקדח הלייזר שלו? נגמר לי מיץ הצלחת המעופפת. באז, צריך תוכנית חדשה, עכשיו! אולי תוכנית ב' לברוח! אוקיי, תוכנית ג' בואו נביא את ארון ההיעלמות. מבריק! אז באז, לפי תוכנית ג' איך אנחנו מכניסים את החייזר הזה שיורה כל הזמן לתוך ארון ההיעלמות? קלי קלות, ג'ו, כל שלנו לעשות זה. ואם זה לא עבד, אנחנו חוזרים לתוכנית ב'. המופע פשוט אסון, הלך עלינו. תרגע, אנריקו, הקהל אוהב את זה, תשמע אותם. הכל באשמתך, באז! איך זה אשמתי? אם לא היית מתעסק עם סקטבורד הסילון ההוא, כל זה לא היה קורה! סקטבורד סילון? אנריקו, אתה ממש גאון! באמת? באמת? תוכנית ד' ג'ו,
הגיע הזמן לשחק היי היי. וואו, אנריקו באמת גאון. אני באמת גאון. מה זה היי היי? היי. מה? היי. היי. מה? היי. מה? היי. היי. מה? היי. היי. מה? היי. היי. ביי. עכשיו לשלב 2 בתוכנית ד' יופ, וזה אומר מושלם. מצטער שגמרתי את כל הדבק שלך, פטי. אתה בטוח שזה יעבוד, בז? תרגעי, מה את חושבת שכבר יכול להשתבש? טוב. בקרוב, החבר החייזר שלנו יהיה בדרכו לכוכב אחר. כל שעלינו לעשות זה ללחוץ על הכפתור האדום. וזה ביי ביי, מפלצת חייזרית שכמוך. יופ, נתראה בעוד 10 מיליון שנות אור. בדרכו לכוכב אחר, אה? בסופו של דבר. מה עכשיו, באז? זמן לתוכנית ב', ג'ו. תזכיר מה התוכנית?